שלום לכולם, ברוכים הבאים להול של ספורה. כמה דיסקליימרים קטנים, אני חושבת שאתם עדיין יכולים לשמוע לפי הקול שלי שאני עוד לא החלמתי. יש לי קטע שגיליתי בזמן האחרון שאחרי כל טיסה אני נוטה להיות ממש חולה ומצוננת במשך איזה שבוע וחצי, אז לפי דעתי זה כבר הימים האחרונים של הצינון והלכה וכל הדברים האלה, אבל עדיין קצת כואב לי בגרון, ויכול להיות שאני אעשה כמה הפסקות להשתעלויות. אבל אמרתי די, כאילו אני לא יכולה כבר להתאפק. יש לי שקית ענקית של ספורה כאן, שצריך כבר לפתוח אותה, כי כבר התחלתי להשתמש ככה קצת בחלק מהמוצרים. הדבר לגבי ולוג חול ייקח קצת זמן עד שאני אערוך אותו, יריב יערוך אותו. יש לנו המון חומרי צילום שם ואני רוצה שזה יהיה פיין, כמו שאתם יודעים אני אוהבת ככה את הוולוגים לעשות בצורה פיין, בעיקר האלה של חול, שיהיה לנו כזה לזיכרון. אז עמכם הסליחה, קצת יהיה בדיליי. בינתיים יעלו ולוגים כבר אחרי הטיסה, אבל לא נורא. כאילו, בואו נתעזר בסבלנות יחדיו, ופשוט נחכה בסבלנות. יאללה, קניות מספורה. אני הייתי בברצלונה, בקטלוניה, if you will. לכל מי שלא מעודכן, לכל מי שלא עוקב אחריי באינסטגרם או לא רשום לערוץ הוולוגים, אז הייתי שם. אז הדבר הראשון שרכשתי מספורה זה המייקאפ שהתחלתי כבר להשתמש בו, זה המייקאפ של דיאור, דיאור בקסטייג', הוא עכשיו על הפנים שלי. לכל מי שטסה ורוצה אותו, הוא אני בגוון 3WO. שבוע ממש הולכת להיות השקה של המייקאפ הזה, אמנם בספרד אני גיליתי אותו כבר מלפני חודש, אבל לא משנה, הייתי חייבת לרכוש אותו, כאילו כמעט ולא קניתי אותו, אבל אמרתי די די, אני חייבת שיהיה לי מייקאפ שיהיה לי בגוון שלי, והוא צהוב והוא שזוף והוא שחום והוא מעולה, והוא מרגיש מאוד טוב על הפנים, הוא לא מרגיש קייק פייס. אז ככה ש... עוד דבר שהתחלתי כבר להשתמש, ואת האמת קניתי את זה בשביל להשתמש בו בחול, לי אין מסכות בוץ שהן קטנות, ואני מאוד אוהבת כן להשתמש במסכות בוץ, בעיקר בחול, לפעמים יש לך כזה פיצונים, את קצת אוכלת ג'אנק ודברים כאלה. אז אני קניתי סוג של כזה to go, כזה סייז, מיני סייז, לחברה Herborian Black Scrub Mask. המפתע שלי, כאילו... זה בעצם מסכה שהיא סוג של כמו פילינג, כאילו ממש מרגישים גרגירים של הרבוריאן, ואני מאוד אהבתי אותה, ואם אני אמצא גודל גדול של המסכה אני ארכוש, אבל אם פעם הבאה אני אהיה בספורה אני בהחלט אקנה כמה כאלה מיני סייז. בכלל כל הרכישה של ספורה הפעם הייתה רכישה של מיני סייז כאלה, כמו למשל הבוסם הזה של גוצ'י, בוסם בלו שאני חפרתי לכם עליו שאני מאוד אוהבת. אני יודעת שאפשר לקבל את זה במארז בסופר פורם של הבוסם, אבל לא בא לי לקנות את המארז, בא לי רק את ה-to go. הייתי אחד לי, אחד לאימא, של גוצ'י בלום, שיהיה כזה לזרוק בתיק, כי מבאס לקחת אותו איתך לחול וכל פעם לפחד שהבקבוק יישבר. אני שמחה מאוד כשיש את כל המיני סייזים האלה, זה מעולה לחול. יהיו עוד פסמים to go שהיה של ורסאצ'ה, ואני קניתי אחד לאחותי של דולצ'ה וגבנה, אז ככה ששווה לבדוק. הפעם החלטתי לנסות את הברנד שמעולם לא ניסיתי, הברנד של קט וון די, ואני רכשתי שלושה ליפסטיקים שלה, שגם התחלתי כבר להשתמש, כי כאילו, כמון, אי אפשר. אז בעצם האריזה, אריזה שחורה, יש לי כאן רק שניים מתוכם, כי אחד איפשהו אולי בתוך השקית. אז אני הלכתי על גוונים שאני אוהב על בטוח, שזה בעצם אדום, סנטה, סיינג'ר, משהו כזה. צילמתי אותו באינסטגרם, שזה בעצם אדום עם תת גוון כחול, כמו שצריך, מלבין את השיניים, עושה את העבודה. לקחתי ניוד חום, ויש לי עוד ניוד וודרד. הניוד הזה באווין אין אירו ולודוויג, הניוד הוורוד. So far, אני מאוד אוהבת את האודמים שלה. אם להתחיל מהאריזה, שהאריזה סופר קומפקטית, סופר דק, ולסיים במרקם, אז יש סיכוי גדול שאני אתחיל לחסוך מעכשיו, וכשאני אהיה פעם הבאה בספורה, אני חושבת שאני אקנה את כל הליין שלה, כי יש שם גם אודמים מאוד בולטים. האודמים הבולטים היחידים שהתנסיתי בהם ever, זה היו אודמים של ג'פרי סטאר, אז אני מאוד אשמח להשוות ולראות האם אני אוהבת גם את האודמים הבולטים של קט וון די. אגב, הדיור מגיע בפקאג' כזה, לכל מי שטועה, אבל אני אצטרך כבר לזרוק אותו.
עוד דבר שאני מאוד אוהבת בספורה זה את המחלקת הטיפוח שלהם, ויותר כזה כלים לטיפוח. לפני כמה שנים עשיתי רכישה בספורה והם תמיד מפנקים עם כל מיני מתנות ודוגמיות ודברים כאלה, ובאחת מהקניות אז נתנו לי קונג'וק ספונג', שזה בעצם ספוג שהוא נועד להוריד את האיפור, לנקות את האור, אבל גם לעשות סוג של פילינג כזה, בגלל שהוא עשוי מקונג'ק, שזה משהו מהמזרח. אז בכל מקרה לקחתי לבן ושחור. הלבן הוא קלינסינג, כאילו הוא מוריד את האיפור, והשחור הוא קצת יותר אינטנסיבי, הוא גם פיוריפיינג, כלומר הוא גם מנקה יותר לעומק את הנגבוביות. אז עכשיו אני יוכל להשתמש בזה. אני אוהבת להשתמש בזה נגיד לפני המקלחת, הורדת את האיפור, ובמקלחת עצמה כבר אחרי ששטפת את הפנים עם סבון, אז לעבור עם קונג'וק ספונג' על הפנים. עוד משהו שקשור לספורה, קניתי מהברנד ספורה מסכות לשיער, היה לי כזה בצבע גם ורוד, שזה בעצם ורד, כבר ניסיתי את זה, אז נשאר לי עוד שניים. מהניסיון שלי, זה חמוד, אולי בגלל שהשיער שלי ארוך אז היה לי קצת יותר בעייתי בשינה, כי זה מסכה שהיא מגיעה, כאן זה המסכה ויש כאן כובע כזה לכיסוי, מורחים את זה כאילו על הקצוות ואז אוספים והולכים לישון. לי היה קצת קשה להסתדר עם זה, אבל סך הכל זה היה חמוד, כאילו כזה, לא יודעת, עוד לא אהבתי על זה יותר מדי. אולי אחת המסכות תשנה דעתי. לקחתי את הצלליות של סיגמה והם נשברו לי כי הם היו במזוודה, אז הייתי צריכה משהו לגבות חדש, אז קניתי את הקאפ בראו של בנפיט, גם בגלל כל הבאז שהיה סביב זה וגם בשביל לנסות את זה. זה בעצם, לקחתי גוון 3.5, זה בעצם ג'ל לגבות עם מכחול כזה, לא יודעת, ננסה אותו. אם אתם רוצים שאני אעשה מדריך איפור רק מהמוצרים שרכשתי מספור, כזה כמו רושם ראשוני, אז תעדכנו אותי. בזמן שהייתי במחלקת היוקרה ליד דיור, לא יכולתי להתעלם מהסטנד של מרק ג'ייקובס, וגם אין לי משהו של מרק ג'ייקובס וממש רציתי לנסות, אז הלכתי על דברים שאני בטוח יואב. קניתי משהו שאני בזמן האחרון מאוד אובססיבית, גם אולי כי זה קיץ ואני פשוט חולה על הטרנד הזה, כאילו אני מתה על זה שהרבה חברות התחילו להוציא כל מיני מיסטים, כל מיני מלחכים לפנים, וזה של מרק ג'ייקובס. הוא בעצם סוג של מי קוקוס כאלה, שזה גם נותן לחות, גם עושה ריפרש למייקאפ, מקש פיקס פלס בריח של קוקוס, ואת הקוקוס הזה אני יותר אוהבת, בואו נגיד ככה. ועוד דבר שהייתי חייבת, כאילו אין לי מספיק, של מרק ג'ייקובס, זה את הברונזר הזה לגוף, זה ג'ל כזה עם גלו, כמו שאתם יכולים לראות כאן, ככה מורחים, ואני הייתי עם גופייה, מרחתי את זה על עצמי ואמרתי, אוקיי, אני חייבת את זה, כל עוד אני כאן, זה הזמן. קט וון די, קניתי ליד הקופות את הפודרה המקבעת שלה בגודל קטן, כי לי אין פודרות מקבעות שהן בתבזורת שהן קטנות, יש לי רק גדולות וזה תופס ים מקום כשאני טסה, אז החלטתי לקחת את הגודל הנסיעה שיהיה לי של קט וון די. ובכלל אני רוצה לעשות לי כזה סוג של תיק איפור עם מוצרים וקטנים, שיהיה לי כזה תמיד לחול שאני לא אשתמש בהם ביום יום, שיהיה לי כבר מוכן לחול כל פעם שאני טסה, אז פשוט לקחת. מי ישמע כמה אני טסה. עוד דבר במוקטנים, אני לקחתי הרבה במוקטנים. לקחתי קונסילר של נארס בגוון קסטרד, שזה בעצם הקונסילר שאפשר לעשות איתו הערות, אם את בגוון שלי, שהוא קטנצ'יק, אז הוא to go. אז את זה גם אני אשים אצלי בתיק איפור לחול כזה. קונסילר של נייקד, של אורבן דיקיי, נייקד בגוון מדיום לייט. זה יהיה לי טוב נגיד לחסות את הכאויות, אז זה גם ילך למוקטנים. נארס עצמו, רכשתי את הקונסילר שכן מתאים לי לעשות כאויות, והוא בגוון ג'ינג'ר. עכשיו, יש את הגוונים האלה גם בטובה, אבל אני ראיתי מבחינת מחיר שגודל אמיתי כזה יותר יקר מהאריזה הזו, ובאריזה הזו יש יותר חומר. אז אם את כבר מתאפרת על בסיס קבוע
ואת כן אוהבת נרס, את רוצה לחסוך קצת, אז אני כן הייתי מעדיפה לקחת את הסטייל הזה. אז נכון, כאן צריך מברשת, או לפעמים אפשר עם האצבע, אבל לפעמים זה גם יותר מהיר כשאת מטשטשת עם האצבע. אז הגוון שמכסה כאויות, לכל מי שבגוון שלי, זה הגוון ג'ינג'ר, והגוון קסטרד זה בעצם להערות. כאלה מסכות של ספורה, קניתי במקור 5, נשאר כבר 3. זה כאילו מסכות לשפתיים, אני רוצה לנסות אותם, לראות אם אני אוהבת או לא, כי אם אתם זוכרים, כשקניתי אייפאצ'ים של ספורה, לא כזה התלהבתי. אגיד לכם את האמת, אני לא כזה אהפה על המסכות האלה, אבל בסדר. אני אנצל אותם עד הסוף, ולא יודעת אם אני אקנה אותם עוד פעם. עברתי בפנטי ביוטי, ומה זה רציתי לקנות? מייקאפ ופריימר ואיילייטר, ואז עצרתי את עצמי ואמרתי, כאילו מה, עוד מייקאפ? עוד איילייטר, כי אין לך מספיק, כי יש לי גם את הפלטות של מק, אז כאילו, לא עשיתי את זה לעצמי, לא לקחתי את זה. אבל מה שכן לקחתי מפנטי ביוטי, זה בעצם איילייטר סטיק, שאני ממש התלהבתי מהשיטה הזו, שזה בעצם אפשר להשתמש בו ללחיים, גם לעיניים, גם לשפתיים. אז אני עוד פעם, הלכתי על גוון שאני כן אוהב, וזה הגוון טריפין, וזה פשוט מגיע בסטיק, אפשר להשתמש בו להערות, לעצמות לחיים. זה איילייטר שהוא ורדרד הפרסקי, הנה אתם רואים כאן שהוא ממש נראה רטוב כזה, זה יתאים להמון שימושים. שוב, בהמשך למחלקת הטיפוח, אני חיפשתי המון זמן בארץ אייפאצ'ים, וכמובן אפשר להזמין מאינטרנט, אבל כאילו רציתי משהו שאני אוכל לראות בעין, ולא היה, חוץ מהאייפאצ'ים של אסתי לאודר שהם קצת יקרים. אז אני עצרתי בסטנד של פאצ'טולוג'י. פאצ'טולוג'י זה בעצם חברה שהם עושים פאצ'ים ודברים כאלה. אז יש לנו כאן קופסה, הייתה גם אופציה של לילה נראה לי, אבל לקחתי כזה שזה מתאים ליום גם. יש כאן קפאין, קולוגן שמלחך, וחומצה הלרונית. זה בעצם קופסה של אי פאצ'ז, שהם בעצם פאצ'ים לעיניים בצורה ג'ל. הנה ככה, ופשוט מרימים ושמים מתחת לעיניים. אני הולכת לשים אותה במקרר ואז פשוט להניח כל בוקר או פעם בכמה זמן. וכמובן שאם אני אטוס לחול אז אני כן אשמח לאי פאצ'ים, אבל אני לא יכולה לקחת קופסה כזו שלמה כי זה גם כבד וזה גם תופס מקום. אז גם בעמדה של to go, אז פשוט של פאצ'טולוג'י, אז יש להם כזה אי פאצ'ים ופאצ'ים לשפתיים, שזה נחמד כזה, את יודעת, לחד פעמי, עוד פעם לחול, אז שזה באריזות כאלה, כמו אריזות חד פעמיות ולא בג'רה ענקית. וכמובן כשזה יסתיים, אם אני אהנה מזה, אז אולי אני פשוט אמלא את המלאי פעם הבאה שאני אהיה בספורה. ולקחתי גם קופסה של פאצ'ים לשפתיים. כל הדברים שאין לי, כל הדברים המוקטנים וכאלה. וקיבלתי מלא דוגמיות, כאלה סרומים של גרלן ולנקום, וביקשתי ממנה תיק איפור. אז היא נתנה לי תיק איפור מטורף של YSL. תראו איזה ניאוני. אז זה בעצם תיק איפור, שלפי דעתי הוא גם יכול לשמש כמו ארנק כזה קטן לכסף קטן. אז כן, קיבלתי עוד כל מיני כאלה דוגמיות של שנל, של בוסם של שנל, שנל מדמואזל ושנל צ'אנס ושל פראדה. יש לנו כאן קרם גוף של בליף, משהו כזה, ושל סיסלי, משהו אנטי אייג'. וזהו בעצם, בספורה תמיד מפנקים עם דוגמיות. אם אתם קונות באיזשהו סכום מכובד, בואו נגיד מעל 100 יורו, 200-300 יורו כזה, אז תמיד תבקשו, אל תתביישו לבקש דוגמיות, הם תמיד ייתנו בכיף, פשוט לפעמים שוכחים. וזהו, אני מקווה שנהנתם מהרכישות שלי, לא יודעת, פתאום זה נראה לי ממש קצת, למרות שלא שילמתי קצת בכלל, פתאום זה נראה לי ממש מעט, לא יודעת. תעדכנו אותי למטה אם אהבתם את הסרטון הזה, מי מכם הולכת לטוס בקיץ הקרוב, ולאן. אני מאוד אשמח שתירשמו לכל המדיות החברתיות שלי, כמו שאמרתי לפני זה. מקווה שהקול שלי לא יהיה יותר מדי מזעזע כשאני אערוך את הסרטון. אני מאוד אוהבת אתכם, תודה רבה לכם על הצפייה, ואנחנו ניפגש איתכם בסרטון הבא. ביי.